בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לוובינר פלטפורמה חכמה לניהול רצפות ייצור והרכבות, כי MES מעולם לא היה קל יותר. תודה רבה לרונה על הכותרת הנהדרת. אגב, אני רציתי לרשום ברוח החג המתקרב איך יוצאים מעבדות לחירות. אז באמת תודה רבה לכל המצטרפים, אנחנו רואים שזה עולה עוד ועוד. אני אנסה למשוך עוד דקה שניים למצטרפים שצריכים לאשר אותם. אנחנו נדבר היום על מספר נושאים, אני אציג קצת את מי שידבר היום, איזה תעשיות אנחנו נמצאים, כמובן איפה המערכות שלנו מוטמעות, יציג את האג'נדה שתהיה לנו בשעה הקרובה. תרגישו חופשי להעלות כל שאלה שאתם רוצים בצ'אט, אנחנו נשאיר מספיק זמן לענות על השאלות בסוף, ומי שלא נצליח כמובן מוזמנים גם ליצור קשר באימייל ובטלפון וננסה לענות עליהם אופליין. אגב, מי שישאר עד הסוף, מתנה מובטחת בצורת אפיקום. אז נעים מאוד, אני אלעד לוי ממטריקס, מנהל תעשייה החכמה בעולמות ה-IoT, Augmented Reality, מערכות MES ורובוטיקה. אז מה הקשר שלנו עם נקסטפלוס? לאחרונה נחתם הסכם בין מטריקס לנקסטפלוס, אנחנו שותפים אסטרטגיים, ויחד עם כל הניסיון העשיר שאנחנו מביאים בעולמות הייצור, אנחנו מייצגים בנושאים המסחריים, אינטגרציה ובחיבור המכונות ברצפת הייצור. בהמשך יקבל את השרביט מיקי מנקסטפלוס, קוסטומר דירקטור, הוא יציג את המערכת מההתחלה ועד הסוף. שם אני מאמין שיהיה לכם לא מעט שאלות, שכמו שאמרתי, תעלו אותם בצ'אט שלא תשכחו, וננסה לענות כמה שיותר לקראת הסוף. האורח המיוחד שלנו, אליצור במברגר, מהנדס פלטפורמה מאירונאוטיקס, ששם המערכת גם כן מותקנת. הוא יספר לנו את הצד שלו, צד הלקוח, איך נראה המערכת מהזווית שלו. כמובן הוא ידבר כמה זמן המערכת מוטמעת אצלו, את התהליך שעבר וההתפתחות המערכת בתוך החברה מאז ההטמעה ועד היום. הוא גם יציג את האתגרים שהיו להם לפני שמכרו מערכת, איך הם מכרו מערכת, וכמובן מה התועלות שקיבלו לאחר הטמעת המערכת, ויסביר על התהליך העלייה לאוויר, מה הממשקים של המערכת עם המערכות המידע שלהם בתוך הארגון. מתחילים. אז התעשיות בהן נקסטפלוס נמצאת, כמו שאתם רואים, מגוון רחב וגדול של תעשיות עם למעלה מעשרות לקוחות, כמו ביטחון ותעופה, ששם יש לנו תקינות ל-AS900, בעולמות הפארמה וביוטק, CPR 21 Part 11, וכמובן כל הנושא של המערכת שלנו עוזרת לעמוד בדרישות של HACCP ו-GMP, כמובן שמיקי ירחיב יותר על כל הנושא של המקומות שאנחנו נמצאים שם, וידבר גם על נושא של שיתוף פעולה עם קבלני משנה ומה היתרונות שלקבלני משנה יש גם את המערכת. ואג'נדה שתלווה אותנו בשעה הקרובה, כמובן נדבר על כל הפלטפורמה, פלטפורמה חכמה לניהול רצפת ייצור, איך אנחנו מנהלים כל תהליכי הייצור, ההרכבה והתחזוקה, כמובן הכל קורה בזמן אמת, ואיך אנחנו יכולים לתעד ולבקר את התהליכים. הדבר הנוסף זה אופטימיזציה של תהליכי העבודה, איך אנחנו מייעלים בשיתוף ושילוב הוראות העבודה. כמובן, אנחנו גם רוצים להגיע לבקרת איכות בזמן אמת ולא רק בסוף, מצרך שהוא מאוד חשוב לתהליכי הייצור. איך אנחנו אוספים נתונים בזמן אמת, בין אם זה ממכלים חכמים, חיישנים ומכונות, כמובן כל הנושא של בקרים, ומאיסוף נתונים דרך המפעיל עצמו שהוא שם את הנתונים, ואנחנו יכולים לראות אותם בזמן אמת. הנושא הנוסף זה כל הנושא של מעקב ורישום, traceability, שאנחנו בסופו של דבר מקבלים EBR, דף מנה, שזה נורא חשוב לעולמות התקנים הרגולטריים, כמו שציינתי, התקינות שאנחנו מדברים, ה-ISO וה-CFR ל-FDA, והדבר הנוסף שלנו זה טפסים מותאמים, ששם זה באמת game changer, כי בסופו של דבר כל אחד בתוך הארגון יכול ליצור טפסים ותהליכים, כל עובד, בין אם זה הנהלה ובין אם זה קשור לעולמות הייצור, מבצע את זה באופן עצמאי, אין צורך להיות פה מפתח או להעביר את זה לפיתוח, אתם יכולים לעשות את זה בדרג אנד דרופ ללא קוד. והדבר האחרון, כל הנושא של אנליטיקה, ניתוח הדוחות והפקת הדוחות, כלי מאוד חזק, שבעצם שם אתם יכולים לנטר את הביצועים של המכונות, את הניצילות של המכונות, מה הסייקל שהמכונה עשתה מתחילת הסטאפ, כמובן זה יכול לעזור לכם
לקבל תוצאות הרבה יותר טובות, לקבל החלטות בזמן אמת, ואיך אנחנו משפרים את הביצועים שלנו תוך כדי המידע שזורם אלינו מהרצפת ייצור והמפעילים. דבר שמאוד חשוב, הדשבורדים שאנחנו מקבלים הם מתאימים גם לרצפת ייצור וגם למנהלים שאנחנו יכולים לבצע אותם לכל אחד בהתאמה אישית. אז חברים, אני הייתי אלעד, אני אעביר כרגע את השרביט למיקי שיספר לנו יותר על המערכת עצמה. תזכרו, אתם מוזמנים לשאול כל שאלה בצד ואנחנו נענה עליה לקראת הסוף. בהצלחה לנו. טוב, שלום לכולם, אלעד, תודה רבה, הפתיחה מעניינת. אני שנייה רגע אעשה share screen, שנראה שאנחנו רואים את זה. רואים את המסך שלי? יאללה, מצוין. טוב, אז אני עושה לכם איזה מצגת קצרה כזאת על Next Plus. יש לי דיסקליימר נורא חשוב שמי שמכיר אותי כבר יודע, אני מדבר נורא מהר. זה בעיה מולדת שכנראה כבר לא תעבור בשלב הזה. אז אכן הצ'אט וה-Q&A זה המקום הכי טוב לזרוק שאלות תוך כדי, כי בוובינר הזה אי אפשר לעצור אותי תוך כדי שאני אוהב, אבל ננסה משם. אני הולך לעשות משהו מאוד קצר, פעם אחת לדבר איתכם על... רגע, זה לא עובר. פעם אחת לדבר איתכם על מה זה בעצם Next Plus בפועל, איזה פתרונות אנחנו נותנים, טיפה להרחיב על השאלת ככה נתן בפתיח, ואז אנחנו ניכנס וממש נעשה דמו של המערכת, ונראה מסכים מתוך המערכת ואיך אנחנו משתמשים בהם כדי להביא את אותם יתרונות שאנחנו מדברים עליהם בעצם כל הזמן. אז מעט מאוד Buzzwords, הרבה מאוד תכל'ס של מה המערכת עושה. אז מה זה Next Plus? Next Plus זה מערכת MES, כמו שאלעד אמר, אנחנו אוהבים להיכנס תחת קטגוריה טיפה יותר רחבה של Home, שזה אומר Human Operations Management Execution, זאת אומרת אנחנו מתייחסים ספציפית לעולמות של כוח אדם ואיך עושים דברים שהם מאוד אנושיים ברצפת הייצור. אנחנו נפרק רגע את המשפט הזה ונסביר שאנחנו מערכת No Code, אז גם כמו שאלעד אמר, כדי לעשות דברים על הפלטפורמה ולבנות בתהליכים, לא צריכים להיות לא תוכניתן, לא מדען גרעין ולא מהנדס מכונות או זה, אפשר, כל אחד יכול בהדרכה יחסית פשוטה לבנות תהליכים במערכת. דבר שני, זאת מערכת לתמיכה בביצוע, זאת אומרת, זאת לא מערכת להדרכה, אלא תוך כדי העבודה, העובדים מקבלים את מה שהם צריכים כדי לשפר את היכולות שלהם בייצור. היא עושה Human Augmentation, עוזרת לבני אדם כאמור, וזה מתאים לכל מיני תהליכים, מתחזוקה, ייצור, הרכבה, סטאפ, כל התהליכים השונים שאנחנו מבצעים בעצם ברצפות ייצור, ולפעמים אפילו גם בשטח. טיפה כזה על הלקוחות, אז יש לנו המון לקוחות בגדלים מגוונים, החל מלקוחות של 10 משתמשים ולקוחות של אלפי משתמשים, קצת ככה לוגויים כי צריך, אז הנה יש פה שלל לוגויים, יסלח לי הייצור שיש פה את הלוגו הישן של אירונאוטיקס. מילה על מה, איך הלקוחות רואים אותנו בעצם אחרי ההטמעה, אז אנחנו מדברים על... זה ציטוטים ממש של לקוחות בפועל, אז צמצום של 70% במשך ההכשרה, 30% פחות בבנייה של תהליכי עבודה, בבנייה של SOPs, מדברים על ורסטיליות בין עובדים, על איך אני יכול עכשיו שכל מפעיל יוכל להפעיל כל מכונה בצורה מאוד פשוטה, בלי תהליכי הכשרה מאוד ארוכים, עלייה בטרייסביליות, כמובן דרך עמידה בתקינה, גם AS9100 וגם FDA CFR 21 Part 11, כמו שאלעד העלה, יש לנו לקוחות שממש מוסמכים דרך המערכת בתקנים האלה. טוב, אז אנחנו משפרים הכל וזה עשרות אחוזים וכולם שמחים, איך אנחנו תכלס עושים את זה? אז אנחנו עובדים במתודולוגיה שנקראת KISS, לא אנחנו המצאנו כמובן, Keep it simple stupid, אנחנו אומרים שהפתרון הפשוט ביותר הוא הפתרון הטוב ביותר כדי להגיע לתועלות שאנחנו מדברים עליהן, ועושים את זה בארבעה שלבים נורא פשוטים. אחד, הוראות עבודה דיגיטליות, אנחנו מציגים שלב אחר שלב לעובד מה לעשות, זה יכול להיות על כל פלטפורמה, טאבלט, טלפון, PC, לפטופ, whatever, כל לקוח בהתאם לצרכים המבצעיים שלו שם בעצם את הפלטפורמה הנכונה, זה יכול לעבוד על כמה פלטפורמות במקביל. אז אם אני יש לי איזה משהו גדול שאני בונה אותו, אז נכון יהיה לעבוד נגיד עם טאבלט או עם עגלה כזאת של מחשב, ואם אני נמצא בעמדה קבועה שאליה מגיע חומר ההרכבה, אז יהיה לי מסך אחד קבוע מולי, אין שום סיבה שיהיה לי משהו שהוא נייד. אז על כל פלטפורמה מציגים לעובד מה לעשות שלב אחר שלב. דבר שני, אוספים נתונים תוך כדי תהליך, משלושה וקטורים מרכזיים, אחד, העובד עצמו לוחץ Next, אגב, לכן קוראים לזה Next Plus, אנחנו מקבלים Data Point, ותכף נראה מה עושים עם ה-Data Point הזה. הדבר השני זה, אני יכול לשאול את המפעיל שאלות, באיזה טורק סגרת, מה המתח בין נקודה לנקודה, תמדוד איזשהו פריט, קח תמונה שמוכיחה, אגב, זו דוגמה קלאסית לנניח לפני אריזה, שנקבל תמונה שנוכל אחרי זה להוסיף אותה ל-COC, והווקטור השלישי זה חיבור לכלים חכמים ולמערכות סביב העובד, אז החל מחיבור למכונת CNC, מבדק, מברגה חשמלית חכמה, whatever, בין אם זה מקומי ליד העובד, ובין אם זה חיבור למערכות האנטרפרייז, כמו מערכת פריוריטי, SAP, אורקל, Team Center, Agile, Smart, whatever, אז הם מתחברים לשם. אז אמרנו, להראות מה לעשות,
לאסוף נתונים. שלב שלישי זה לקבל על זה תובנות, אותם דשבורדים שהתחלנו לדבר עליהם. אז אני אספתי המון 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 נתונים, אני רוצה בצורה פשוטה לייצר מזה תובנות. כשהתפיסה גם כאן היא, אני לא צריך להיות תוכניתן, מדען גרעין או איזה מומחה טילים כדי לעשות גרף שאומר לי מה ה-first pass yield שלי, או מה ה-OE שלי, או מה התקלה הנפוצה, או מי העובד הכי מהיר. כל השאלות האלה אני כאיש תפעול עושה דרג אנד דרופ, ומקבל בעצם טבלה או גרף או גייג' שמראה לי את התוצאה לשאלה ששאלתי. על האינסייטים האלה אני הולך ומשנה את התהליך שלי מאוד מהר, בדרג אנד דרופ, כמובן בהתאם להרשאות, ויוצר תהליך חדש שהוא מוצלח יותר, ואז העובד מקבל תהליך חדש טוב יותר, אני שוב אוסף נתונים, מקבל אינסייט, משפר את התהליך, ומין תהליך מעגלי כזה אינסופי של שיפור מתמיד לתוך הארגון, על הפלטפורמה שלנו בעצם, שזה הבסיס לכל הסיפור. טוב, בוא נראה תכלס איך זה נראה, ואנחנו נעשה פה ממש דמו אמיתי, אמנם זה סקרינשוטים ולא מתוך המערכת, כי בוובינר קצת קשה לעשות עם דמו עם המערכת עצמה, אבל בואו ממש נראה מתוך המערכת עצמה את רצף הדברים שאנחנו הולכים לעשות, ואנחנו נתחיל את הדמו הזה בעצם ממה רואה העובד. אוקיי, אז העובד ברצפת הייצור, בדוגמה הזאת זה מה שהוא רואה כשיש לו מסך גדול מולו, זה נראה טיפה שונה כשזה בטלפון או בטאבלט, אבל העיקרון הוא זהה. יש לנו בעצם ארבעה חלקים מרכזיים למסך מבחינתו, מצד ימין הרוט קארד שלו, אותו כרטיס ניתוב של מה השלבים שהוא הולך לעבור. בדוגמה הספציפית שלי כאן, יש לי פה מלמעלה את פרק או תחנת ההתקנות, ואז את פרק הבדיקות שתכף נראה, והשלבים שבתוך כל אחת מהתחנות. יש לי פה טיימר, שאתם, הלקוח, מחליט האם כן להציג או לא להציג. בכל מקרה אנחנו אוספים את הזמנים עבור העובד, ואנחנו אחרי זה ננתח אותם, אבל האם מציגים לעובד מה הסטטוס שלו, זאת החלטה בעצם שלכם. כשכאן זה מציג את זה אל מול הזמן תקן של 10 דקות לכל התהליך הזה, זה יכול להיות גם זמן תקן פר שלב, בסדר? לשיקול ההנדסה שלכם. מתחת לזה הוראה טקסטואלית של מה שאני צריך לבצע, הרכבת התושבת, ומשמאל מדיה. המדיה יוכל להיות סרטון, סרטוט, תמונה, סרטוט, פיצוץ, מה שבא לכם. הקלאסי הוא שאנחנו מתחילים מסרטוטי פיצוץ כאלה גדולים שיש לכם כבר עכשיו, ולאט לאט מבינים שיש איזה תושב ברצפת הייצור שרק אלעד יודע איך מרכיבים בדיוק את הדבר, יורדים לרצפה עם טלפון, מצלמים סרטון שמראה בדיוק איך סוגרים את הבורג הזה עד הקליק, והתושב של אלעד הופך להיות התורה הכתובה של כל הארגון. הדבר הנוסף המעניין פה זה שכל המערכת היא קרוס כל שפה שבא לכם, אז אני יכול בלחיצת כפתור פה לעבור בעצם מעברית לרוסית, לערבית, לאמהרית, לגרמנית, לאנגלית, לכל שפה שבא לכם, כולל, וזה תכף נראה, תרגום אוטומטי של התוכן עצמו באישור ההנדסה. הרעיון מאחורי זה הוא שאני מצמצם את כמות תקלות, טעויות האנוש בצורה דרמטית, כי העובד מקבל את ההוראה בשפה שהכי נוחה לו לקרוא. בסדר? וזה דרמטי פעם אחת בתוך ישראל, שאנחנו לרוב מתייחסים לעברית, רוסית, ערבית, ובטח לארגונים גלובליים שיש להם ייצור במקומות שונים בעולם, אז אנחנו רוצים שהשפה במפעל, הלוקלי, איפה שאני מייצר שם, יתאים בעצם לעובד שנמצא שם. נחזור לעברית ונתקדם. חתימות, אז עד עכשיו ראינו חתימה רגילה, העובד לוחץ נקסט, ואני יודע שהעובד זה מיקי, כי זה עוזר שהוא מחובר איתו, אבל יש לנו גם חתימות מיוחדות, ואני רואה את זה לפי הוי האדום הזה פה, שנמצא בקביעת מכלול המעגל המודפס, וזה מדבר על עולם ההסמכות. אז בדוגמה של השלב הספציפי הזה, אני צריך שמלבד מיקי שחתם, יהיה לי גם מבקר איכות שיחתום. אני פותח שנייה סוגריים, ואני אגיד לכם שכל ניהול ההסמכות במערכת קיים בצורה מובנית ומאוד נוחה. אפשר ליצור הסמכה של מומחה PCB, הסמכה של אחראי מכונה, כל הסמכה שבא לכם. להגדיר לה אגב גם משך, נגיד ההסמכה הזאת נגמרת כל שנה, וברגע שאני משייך עובדים להסמכה הזאת, הם יכולים לחתום על שלבים מיוחדים. אפשר לעשות כפל חתימות ושילוש חתימות וכן הלאה, באיזה נקודות בקרה שאנחנו מוצאים לנכון שהן הכי דרמטיות בעצם בתוך תהליך. מעל חתימות יש לנו גם עולם של ניהול כלים וכיולים. אז בכלים שהם גנריים, סתם מברג מן הסתם, אין משמעות לכיול או לסיריאלי, אבל בכלים מיוחדים, לדוגמה מברג חשמלי או מבדק טורק, או קליבר דיגיטלי, או מבדק שיש לי ברצפת הייצור למוצר שאני מייצר בעצם, מבדקים פונקציונליים או חשמליים, אז אני יכול לבחור מתוך רשימה. אגב, זה נתמך כמובן גם סריקת ברקוד, RFID, מה שבא לנו, והמערכת מאפשרת לי או לא מאפשרת לי לבחור כלים לפי האם מותר להשתמש בהם. זאת אומרת, כלי 1, 2 ו-3 זמינים לי להשתמש, כלי 4 עבר מועד הקיול שלו ולכן אני לא יכול להשתמש בו, אז גם זה מנוהל במערכת, אני מגדיר מברגים חשמליים, התוקף שלהם הוא שנה, ואז אני משייך מברג ספציפי ואני אוכל להשתמש בו או לא. זה הורג את כל העולם של מדבקות קיול ומותר לשימוש עד השני לינואר 28, ונמחק לי ולא נמחק לי ונפל לי, אין את זה, הכל מנוהל במקום אחד, והוא ריל טיים אל מול רצפת הייצור כדי למנוע בעצם תקלות, בסדר? זה עולם של פוקיוקה וכן הלאה. ממשיכים בתהליך. בשלב הזה קורים כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, המדיה פה, כמו שדיברתי קודם, היא מדיה של וידאו. אז אני כאמור יורד לרצפת הייצור, הופך תושבה לתורה כתובה. הדבר השני שמעניין פה,
זה שאני מבקש מהמפעיל שלי כל מיני ערכים שהוא יזין, אוקיי? אז אני שואל אותו מה צבע הלד שאתה רואה, ואני שואל אותו מה מתג הספק, מה ערך התור, קח תמונה ודברים כאלה, ובהתאם לדבר, לערכים שהיוזר מזין, אני בעצם הולך ומשנה לו את הרוט קארד. זאת אומרת, תדמינו רגע נייר, שברוט קארד שלכם כתוב, אם הלד אדום, לך לשלב 92, ואז שם, אם הלד אדום פעם שנייה, תתקשר לילד, ולעשות רוט קארד דינמי בנייר או במערכות קלאסיות, זה מאוד מאוד קשה, וזה הליבה של האירוע שלנו. זאת אומרת, אנחנו מבקשים מהעובד להציג מה המציאות שנמצאת מולו, ובהתאם לזה, בלי שהוא צריך להבין בכלל את המשמעות, אנחנו הולכים ומכווינים אותו בהמשך התהליך, כולל חיבור לקי סטייקהולדר, זה תכף ניגע בדברים האלה. אוקיי, דבר נוסף מעניין לגבי הזנת המידע, בדוגמה הספציפית הזאת זה המפעיל מזין את המידע, אבל באותה מידה זה יכול להיות דאטה שאני אוסף אותו ממכונה לידו. לצורך הדוגמה, נניח ליד המפעיל יש מבדק חשמלי של פלוק כזה שבודק מתח, אז אני לא ארצה שהמפעיל יזין 4.2 וולט, אלא זה ימשוך אוטומטית את הערך מתוך המבדק ויזין אותו לכאן עבור המפעיל, ואני מצמצם בעצם הזנות אנושיות. הדוגמה הקלאסית לזה, והרבה לקוחות עושים את זה, זה עולמות של משקל ו-FOD. בסוף התהליך אני מניח את ההרכבה של המשקל, היא צריכה להיות נגיד בין 5 קילוגרם ל-5.1 קילוגרם, המשקל מעביר את הערך אוטומטית למערכת, ואנחנו מאפשרים לו או לא מאפשרים לו להמשיך. לרוב זה השלב שאני שואל אם יש שאלות, אבל אני מדבר לעצמי, אז אני פשוט אמשיך. אוקיי, אז המפעיל בחר את הערכים, המשיך את הרוט קארד, לחץ כזה, סיימתי, סיימנו את פקודת העבודה, הכל פה חתום כמו שאתם מימין, יש סמיילי, אנחנו מערכת אופטימית ושמחה, ויהיה לנו מלא סמיילים במערכת וזיקוקים, וזה הליבה של הסיפור הזה, אנחנו מערכת פשוט חיובית, זה הרעיון. אוקיי, אז העובד סיים את העבודה שלו, אנחנו שנייה אחת מורידים את הכובע של העובד ונשים כובע של מנהל, וכבר ניגש לאחד הדוחות הראשונים הבסיסיים ביותר שאנחנו מציגים במערכת, וזה בעצם דוח המכשיר. אם אתם מעולם המדיקל, אז זה נקרא EDHR, או EBR אם אתם מעולם הפארמה, או ספר מטוס אם אתם מעולם האירוספייס, או הזינו שם שבא לכם, אבל זה בסוף מרכז את כל המידע לגבי התהליך הזה שעשינו. אני יכול לראות פה שביצעתי הרכבה של מעגל תצוגה למערכת, זה המספר הסידורי שלו. סליחה, ככה לקח לי זמן לעשות את זה, ככה נטו, מי שעבד על זה זה מיקי ובני, בסדר? בזמנים זה היה 100% מיקי, בני רק חתן לי כמבקר איכות. אני יכול לראות מי הבנים שלו, ואם זה היה דגמה דינמית, הייתי יכול ממש ללחוץ על הבן ולראות מי ייצר את ה-LCD סקרין או מאיזה ספק קניתי אותו, ממש לקבל את כל ההיסטוריה באיזה פקעות זה נוצר, מה קרה, איזה טיפסי תקלה נפתחו על זה, איזה MRB היה על זה, איזה RMA, יש לקוחות שממש מנהלים ככה את ה-install base שלהם בשטח, של כל הדברים שהם מייצרים. אוקיי, הדבר הזה, העומק שלו, אבל הוא גנריק הזה, הוא מראה לי מה היה מלמעלה על ההרכבה הזאת, יש שם מה שנקרא דוח סשן, שזה בעצם הדריל דאון ליחידה הספציפית הזאת שאנחנו בעצם עכשיו מסתכלים עליה. אז אני רואה שוב מה ביצעתי, מה הסיריאלי וכן הלאה, אני רואה כמה ברוטו זמן לקח לי, 15 דקות, כמה נטו, 12 דקות, ההבדל אגב ביניהם זה זמן שזה שכב על הרצפה, lead time או cycle time בחלק מהמקומות קוראים לזה, ופה זה הנטו זמן לתמחור, כמה שעות אדם או דקות אדם ישבו בעצם על המערכת הספציפית הזאת. מתחת לזה אני יכול לראות את הסידורים, אז שוייך לי פה האבא עם הסידורי הזה והבן הסידורי הזה, ראינו את זה קודם בדוח המסכם. אני יכול לראות אגב פה מתי חיברתי כל סיריאלי. אגב, הדוגמה הקלאסית לזה, נניח והיה לי אבא סידורי ושייכתי לו סידורי בן, ובסוף תהליך הייצור גיליתי שהכרטיס ששייכתי הוא מקולקל, אני מנתק אותו ושם כרטיס אחר, אז ממש היינו רואים פה אסבילט מלא שאומר חיבור פריט סידורי מסוים, ניתוק פריט סידורי מסוים, חיבור פריט חדש. היינו ממש רואים את כל הכיבוד של כל התהליך שקרה בפועל במהלך הייצור. אני אספתי שדות, מה צבע הנורה, מה מתג הספק, מה ערך התורק, זה אותם שדות ששאלתי את המפעיל וחיברתי למבדקים, וכל זה נשאר אל מול טרייס מלא של מה שאני עושה. כאמור, הדבר הזה עומד בדרישות של FDA ו-ISO AS9100, זה הליבה של הסיפור בעצם, זה כל הדאטה. איזה כלים השתמשתי? מעברי מספר 1 ואז מעברי מספר 3, וכל החתימות על כל השלבים, כולל מי שחתם, וזה בני בנצ'מרק וזה מיקי שפושניק וכן הלאה. עכשיו, זה כל הדאטה כולו. פה נדמיין סיטואציה שאנחנו נגיד קבלן משנה שמייצר עבור לקוח מסוים, ואני צריך להוציא לו תעודת משלוח עם COC בעצם על מה שיצרתי. אז כמובן שאת כל הדאטה כולו אנחנו לא בהכרח נרצה לתת לו, אנחנו נרצה להראות לו את הדברים המרכזיים. כשאני לוחץ פה על הכפתור של ההדפסה, יש לנו יכולת לייצר בעצם תצוגות שונות ללקוחות שונים, או נגיד תצוגה לרגולטור, תצוגה ללקוח א', תצוגה ללקוח ב',
ולהחליט מתוך כל הדאטה שאנחנו לעולם לא יכולים למחוק אותו, כי זה הטרי של המערכת, להחליט מה להציג בדוח הספציפי לפי הטמפליטים השונים. יכול להיות דוח פנימי, דוח לרגולטור, דוח לקוח מסוים, הכל מאוד קונפיגורבילי, נשמר וקל מאוד אחרי זה לייצא את הנתונים האלה. אוקיי, נמשיך. אז כאמור זה לפי טמפליטים, שכחתי לעשות את זה. עשינו את העבודות האלה, אגרנו את כל המידע הזה, עכשיו אפשר לייצר בעצם דשבורדים על בסיס כל הדאטה הענק הזה שיצרנו, אז כל הגייג'ים האלה והגרפים האלה זה דברים שאתם בעצם בונים בעצמכם, כן? לא צריכים להתקשר לאף אחד כדי לעשות את זה, יש לכם את הכלים בדרג גדול לבנות את זה בעצמכם. בדוגמה הספציפית כאן אנחנו אוספים first pass yield, אני אסביר למה הוא כזה נמוך, זה כי חלק מההדגמה שלי זה אשכרה להראות rework, אז לכן ה-first pass yield שלי מאוד נמוך, אז אני רואה first pass yield, אני יכול לחתוך אותו לפי כל הפרמטרים, ולדוגמה כאן אני יכול להבין שכשה-switch high, ה-first pass yield שלי יורד לעומת שה-switch low, ואני יכול לתת עכשיו בהוראת העבודה, הוראה חדשה, כשאתה הולך לבצע את הרכבת האלקטרוניקה, שים את ה-switch ב-low. למה? כי זה הולך לחסוך לי המון עלות איכות אחר כך, אוקיי? מצוין. אז דשבורדים כאמור, אני יכול quality ו-floor status, מה נמצא באיזה תחנה, כמה פקעות שסיימו, כמה בתהליך, כמה חדשות, התקדמות מכונות, מה שבא לי. הכל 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 הכל, אתם בונים בעצם בעצמכם מאוד מאוד בפשטות. אוקיי, ועכשיו לסיפור עצמו. ראינו תהליך שראה עובד, ראינו את הנתונים שאספנו, ראינו איך יצרתי מזה דוחות, וראינו איך יצרתי מזה אחרי זה אינסייטים ותובנות כדי לשפר את התהליך. השאלה הגדולה היא איך אני בונה בעצם את התהליכים האלה. אז לפני שאני אראה את המבנה של התהליך, אני אסביר שהדבר הזה מנוהל תצורה Enterprise Grade, כאמור זה עומד בתקנים של פארמה, אז אין דבר כזה לשנות משהו, לעשות פאבליש וזה ברצפת הייצור, הכל מנוהל גרסאות, יש לי גרסאות משוחררות ונעולות, יש לי גרסאות שאני יכול לשחק איתן, יש לי סנדבוקס לנסות דברים נגיד ב-NPI, ואז להוריד את זה לרצפת הייצור, כל זה מנוהל, כשהליבה של האירוע זה בעצם הדבר הזה כאן. כל ריבוע שאנחנו רואים כאן, זה בעצם שלב שראה עובד. זה הכותרת שורה, זה הטקסט שורה, זה הווידאו שהצגתי לו, וכאמור אני יכול להוסיף שלבים, להוריד שלבים, לייצר תנועה בין שלבים והכל בצורה מאוד פשוטה, וכל זה אגב עם המילה שחייבים להגיד ב-2024, מלא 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 ב-AI, אז מי שמכיר ChatGPT, יש לנו ChatGPT מובנה בתוך המערכת כדי לחסוך את משך הבנייה, וגם תרגומים. אז בואו רגע נסתכל, קודם ראינו את התהליך בעברית ובאנגלית, בואו נניח אני רוצה אותו גם בגרמנית. אז מבחינתי זה פשוט לחיצה אחת על כפתור של תרגם באמצעות AI, הוא לוקח את ה-SOP הקיים שלי ויוצא לי אותו בגרמנית, רוסית, ערבית, קוריאנית, איזה שפה שבא לכם. ומהצד השני אני יכול לייצר עוד ועוד ועוד שדות, והכל עם כוחות על כאלה, הכל בדרג אנד דרופ, בלי תוכניתנים, בלי צורך באף אחד שיעשה לי את הדברים האלה. על בסיס השדות האלה שאני יוצר, אני יוצר כאמור רוט קארד דינמי. איך אני עושה החלטה על הרוט קארד דינמי? אז גם כאן, בלי קוד בכלל, הכל בדרג אנד דרופ, ממש בטקסט. מתי שצבע הנורה, שזה משתנה שהרגע יצרתי אותו, שווה לאדום, ורוד, ירוק, whatever, אני יכול לעשות וגם, או לייצר ממש את כל התנועה בתוך התהליך, בצורה דינמית לחלוטין, בלי שום צורך באיזה מומחיות מאוד מאוד גבוהה. דבר נוסף שהייתי רוצה להראות זה טריגרים. טריגרים זה היכולת שלי לקשור דברים חיצוניים למערכת, אל מול מה שהמערכת עושה בזמן אמת. אז לדוגמה, אם עשיתי rework 3 פעמים, אני רוצה לשלוח מסרון למנהל. אז ממש אני בדרג אנד דרופ הולך לטריגר, ואומר, כשאתה נכנס לשלב הזה, תשלח מסרון למנהל, שהיוזר שלו זה ככה וככה, עם הטקסט ככה וככה, כשכל האירוע הזה, מסרונים זה הקצה של הקצה, אבל אפשר לשלוח מייל עם מסרונים, לפתוח תפסי תקלה, להוציא הודעות למערכות חיצוניות עם וייבוקים, עד אפילו להדליק מנורה מהבהבת בתוך הרמזור על עמדת העבודה, וכל זה בלי קוד בכלל. זה כאילו מה שאני רוצה שתזכרו מהסיפור הזה, בלי יישום, בלי קוד, הלקוח יכול לבנות את זה בעצמו, זה הסיפור כולו. נגענו ככה על קצה הקרחון, אבל יש עוד, זה בערך 15% מהמערכת, אז כל ניהול פקודות העבודה נמצא פה, וטפסים דיגיטליים, מטופס כמובן MRB, RMA וכן הלאה, שאתם בונים בעצמכם את השדות, ועד להאם הרצפה שלי עברה 5S ומה שאנחנו רוצים לעשות. יש לנו חיבור מובנה מראש ל-ERP, אנחנו פרטנרים של פריוריטי, אז אם יש לכם פריוריטי תעשייתית, החיבור לזה הוא ליטרלי 2 קליקים, יש לנו חיבורים לסאפ ולאורקל ולעוד מערכות, חיבור ל-PLM שונים, בדוגמה של ייצור תכף הציגה, יש לנו חיבור ל-Team Center, יש לנו חיבור גם ל-Agile, זה מאוד מגוון. ניהול של RMA ו-MRB, ניהול של וייברים, חומר חליפי, כל הדברים האלה, ניהול של install base בשטח, איך אני רואה שהמכונות שיצרתי והרכבתי במפעל, מה קורה איתם בשטח, פרסור של קבצים ממכונות, נגיד מכונות מבדקים שמוציאות מאות פרמטרים, איך אני במקום סתם לצרף PDF, אוסף את הנתונים והופך אותם לכאלה שאני יכול לחפש בהם, זו דוגמה, כל המכונות שפרמטר X היה מעל 9, מקבל בשנייה את כל הסיריאלים שלהם,
SDK לחברות שיש להן גוף פיתוח פנימי ורוצות להתחבר לנקסט פלוס, יכולות בעצמן ליצור חיבורים לעוד לנקסט פלוס, חיבור למכונות כמובן, ניהול הרשאות, נגענו בזה קצת דרך הסמכות, אבל יש מערך ניהול הרשאות מורכב מאוד גם לעומק, זאת אומרת איזה דברים מותר לעובד לעשות, רק לצפות, רק לחתום, רק לשחרר, וגם לרוחב, לאיזה מקטים העובד הזה מותר לו לגעת, ואיזה תהליכים מותר לו לעשות, שדות דינמיים, אני יכול בעצם לייצר בתוך המערכת מה שבא לי גם בדרג אנד דרופ, וקטלוגי חלפים, והרשימה עוד ממשיכה וממשיכה. זה מבחינת המערכת עצמה. אם יש שאלות אגב תכף, אני לא יודע אם נשאיר לסוף או שלא, תכף אלעד ורונה החליטו, אם יש שאלות טכניות, אולי שווה שנעשה עכשיו. וכמו שאלעד הבטיח אפיקומן, אז אני הבן הצעיר שמוצא אותו, אז אנחנו נגיד שכל מי שהגיע לוובינר הזה מקבל מתנה, אנחנו נותנים בעצם יוזר מתנה לשנה על כל שני יוזרים שקונים, וזה בלי קשר לפרי טרייל ולעולם המסחרי רגיל, מי שנמצא פה, יש לנו קוד קופון מאוד קצר, שאומר, אלעד אני רוצה את ההטבה והייתי בוובינר, אתם שולחים את הדבר הזה למייל של אלעד שמופיע כאן, ואתם תקבלו בעצם את ההטבה, שהיא רק למי שישתתף בוובינר הזה. זהו. אנחנו עושים שאלות עכשיו או שמחכים לסוף? מה אתם אומרים? נחכה לסוף. בסדר. אז אני מפסיק את השאר, ואני מעביר את השרביט לאלעד, שיעביר את השרביט לאליצור. יש לנו. כן, אז מיקי, כיף כמו תמיד, לשמוע אותך מדבר על המערכת, לראות איך אתה חי את המערכת, תודה רבה. אז כמובן, כמו שאמרנו, אנחנו עכשיו נעביר את השרביט לאליצור. כמו שאמרנו שוב, זה ליצור מהנדס פלטפורמה שהמערכת אצלו כבר נמצאת כמה שנים, ובוא נעביר אליו את השרביט שידבר ויראה בעצם איך הוא חווה את המערכת מהצד שלו. אוקיי, אהלן, שומעים אותי? Loud and clear. מעולה. נשתף פה. אוקיי, אז אני אציג בעצם את ה... מקרה שלנו, של הטמעת הנקסט אצלנו פה בחברת אירונאוטיקס. אז כמה מילים על עצמי. אז אני אליצור במברגר, אני מהנדס אווירומכניקה, ועל תואר שני בהנדסת מערכות. עובד באירונאוטיקס משנת 2014, שזה לא מעט שנים. כיום אני מהנדס פלטפורמה של המטוסים אורביטר 2, אורביטר 3, בעצם הפלטפורמות המונעות עם ההנעה החשמלית. תפקידי הקודם, אבל הובלתי את תחום הנדסת הייצור, ובעיקר לענייננו הובלתי את כל תהליך האפיון וההטמעה של מערכת הנקסט בארגון, ממש מקצה לקצה. אז כמה מילים על אירונאוטיקס. אז אנחנו יצרנית מובילה בתחום הכלים הבלתי מאוישים, אנחנו חברת בת של רפאל, כיום ב-100% של רפאל. החברה מונה בסביבות 700 עובדים. בעצם אנחנו מדברים על קבוצת אירונאוטיק שיש תחתה בעצם כמה חברות שכולן קשורות לתחום הפעילות שלנו, שבעצם הופכים את אירונאוטיקס ל-one stop shop. אז יש לנו חברה שבבעלות חלקית שמייצרת מתדים, אנחנו מדברים על חברת קונטרופ, יש לנו חברה של תקשורות, חברת קומטקט, חברה של מנועים, חברת זנזוטרה, וחברת ציפי, חברה אמריקאית שמייצרת תחנות קרקעיות, שוב פעם כל האקוסיסטם הזה שנדרש בשביל לייצר פלטפורמה מוטסת. החברה פעילה בחמש יבשות, כמו שזה נשמע, עם לקוחות שונים ומגוונים בכל העולם. אז קצת מספרים על אירונאוטיקס ונקסט פלוס. אז ב-2016 בעצם חתמנו על חוזה ראשוני, כשבעצם המערכת מבצעית כבר 7 שנים. אנחנו היינו לקוח משמעותי ראשון של נקסט פלוס. אם אני לא טועה, בעצם נקסט פלוס לפנינו פעלה רק באיזה חברה ביטחונית אחרת בתוך איזושהי מעבדה סגורה, ואצלנו בעצם היינו החברה ההטמעה המלאה של כל הייצור עם ממשקים וכולי. אז באמת אנחנו מתממשקים עם שתי מערכות מידע מרכזיות של הארגון, ראיתי גם שזה הופיע בצ'אט. אז כן, אנחנו מחוברים גם ל-ERP, אצלנו אנחנו מדברים על פריוריטי, וגם ל-PLM, אצלנו זה Team Center, אם זה רלוונטי למישהו. ואנחנו גם מתכננים תכף להתממשק עם מערכות ה-BI של החברה. המערכת מוטמעת ופועלת ב4 מחלקות שונות בחברה, שבעצם אנחנו מדברים קודם כל אצלנו בהנדסה, שאנחנו בונים את כל המידע ומעבירים אותו למחלקות הייצור. יש לנו את מחלקת הייצור מחומרים מרוכבים, מחלקת הרכבות, האינטגרציה, ומחלקת ההנעה, מחלקת המנועים שנקרא, וכמו שרשמתי גם אצל קבלני משנה,
חלקם בארץ, חלקם בחול, שבעצם גם אנחנו דורשים מהם לייצר את המוצרים שלנו בצמוד למערכת הנקסט. מבחינת מה שאנחנו מייצרים בתוך המערכת, אז ייצור סדרתי של 5 פלטפורמות מרכזיות בחברה, בגדול כל המטוסים שאנחנו מייצרים בצורה מאז, שקודם כל שפותחו מאז העלייה לאוויר, ושאנחנו מייצרים בצורה סדרתית, כולם במערכת הנקסט. אוקיי, אז למה יצאנו לדרך בעצם? אז האתגרים המרכזיים שלפני ההטמעה של המערכת, אז קודם כל האתגרים היו רבים, אז מניתי פה איזושהי רשימה חלקית, אז קודם כל דיווחי ייצור ידניים ולא בזמן אמת, כלומר בעצם המידע אצלנו הופיע בתוך ה-PLM, והדיווחים הופיעו בתוך ה-ERP, ולכן היה איזשהו ניתוק בין שתי הדברים האלה, בין שני הגופים האלה, ובעצם בצד אחד היו צריכים, היו מייצרים, כשהיו מסיימים את הייצור, היו הולכים עם איזה צטלה שעליו כל המספרים הסידוריים וכולי, והולכים לדווח את זה בדיעבד רק אל הפריוריטי וב-ERP, ואתם יכולים לתאר לעצמכם שזה יכול להביא לאי אלו קשיים ובעיות. שימור ידע ארגוני ותקשורת הנדסת תפעול בסביבה רוויית שינויים, אז אחד המאפיינים של תעשיית תעופה באמת זה קודם כל שכל לקוח יש לו את הקוסטומיזציה שלו, וכל יכול להיות מטוס מסוים, של מי שרואה את זה מבחוץ זה אותו המטוס, אבל בעצם כל לקוח יש לו את הניואנסים שלו, ויש המון המון שינויים, המון הוראות שינוי, וברגע, ובעצם כל, לא, לא, איבדנו את עצמנו לפני כן, הכל היה, חלק היה, הם היו מדפיסים לעצמם, חלק הם היו עובדים ישירות מול PDFים במחשב, נוצר שם איזשהו בלגן, היה המון אירועים של אי איכות שהיו עובדים על גרסאות לא נכונות, זה היה ככה אתגר מאוד משמעותי עבורנו. אדירות ייצור בתהליכים מיוחדים, אז תהליכים מיוחדים, איזושהי הגדרה גם בעולם האיכות, כשלענייננו בעצם כל התחום של חומרים מרוכבים למי שמכיר, אנחנו מדברים בעצם על ייצור מבדי פחמן, בדי זכוכית, שמאוד נפוץ, ובעצם זה הייצור המרכזי של גופים, של גופים ולא רק בעולם התעופה, בעצם זה חומרים שמאפשרים, נותנים את הקומבינציה האידיאלית של חוזק אל מול משקל נמוך, ותהליכים מאוד מורכבים, אנחנו מדברים על הספגה של דבקים בבדים וטייפים של חיזוק של בד מפה ומשם, המון המון פרטים, וברגע שהמידע לא היה מונגש, פה אנחנו מדברים יותר על הנושא של הדיגיטלי של המידע הזה, ברגע שזה לא היה מודגש ומפורט מאוד לעובדים, היה המון בעיה של הדירות ייצור. חוץ מזה, כל נושא האיכות גם, אז עמידה בדרישות רגולטוריות מחמירות בתחום האיכות, אנחנו מדברים בעיקר על AS900, תקן תעופתי, שבעצם הוא גם מתפתח לאורך השנים, ונוספות עוד ועוד דרישות, והמון מקרים שפתאום יש לך איזושהי דרישה, אני יכול לתת דוגמה אחת, שפתאום לפני שסוגרים תהליך וקום בחומרים מרוכבים, נדרש להוסיף איזושהי דרישה, איזושהי חתימה של FOD. ופתאום אנחנו, ברגע שאנחנו לא בעולם הדיגיטלי, אנחנו צריכים לעשות את זה רטרואקטיבית, לפתוח תיק, תיק ממש עשרות ומאות תיקים ולהתקן אותם ידנית, וזה משהו שגם היה לנו מאוד כואב. ועוד נושא אחד שהוא יותר בעולם הניהולי, שלא היה לנו תמונת מצב בזמן אמת מרצפת הייצור, כלומר מנהלים ידעו פחות או יותר, לפי, כלומר מה שהם ידעו זה תחנות העבודה שהוגדרו ב-ERP, ידעו מתי חלקים מנופקים לייצור, מתי דווח איזשהו אבן דרך בתוך התהליך, ומתי החלק נקלט חזרה במחסן, כל מה שקרה באמצע, לא היה להם שום מידע, אם חלק יושב על, על המדף עכשיו במשך כמה שבועות, כי יש איזשהו מחסור במלאי, כי you name it, בעצם לא היה לנו את התמונת מצב הזאת, וגם זה היה אחד מהאתגרים שבגללם יצאנו לדרך ולשיתוף פעולה הזה עם הנקסט. וזהו, התמנו את המערכת, ובעצם חלק מהתמורות שרשמתי פה בעצם זה הדברים הבאים. אז קודם כל תקשורת ישירה בזמן אמת ובקונטקסט בין רצפת הייצור והרכבות להנדסה. אז זה נושא שהוא מאוד מרכזי עבורנו. המון פעמים בתוך התהליכים יש לעובדים הערות. זה יכול להיות הערות שההוראות מבחינתם הן לוקות בחסר, או שיש איזשהו משהו שגוי, יכול להיות סתם שאלות, הבהרות. לפני כן ניהלנו את זה בכל מיני שיטות שונות של פגישות שבועיות מול הייצור, שהיו מרכזים את כל ההערות שיש להם, היינו מנסים לנהל את זה באיזשהם אקסלים, שהם מעלים שם את הדברים על הכתב, אנחנו מנסים לטפל בזה בדיעבד,
ובעצם הנקסט נתן לנו פה, לדעתי, מבחינתנו לפחות כהנדסה, זה היה added value מאוד מאוד משמעותי, שבתוך התהליכים ממש, בתוך השלב הספציפי, העובד יכול לפתוח איזושהי הערה, הערת הנדסה אנחנו קוראים לזה, שבעצם אני גם רואה אותה אחר כך בתוך הקונטקסט, כלומר אם יש לו לצורך העניין בתהליך הרכבה בשלב 15 הוא רושם לי הבורג פה קצת ארוך מדי, הוא מפריע לחיווט שעובר בצד השני, אז אני כשאני רואה את ההערה, אני נכנס להערה, אני רואה בדיוק בשלב שהיא נפתחה, אני רואה בדיוק את המכת שאליו הוא התייחס, ואני יכול לתת בתוך הקונטקסט את המענה, וזה משהו שמבחינת התקשורות והעברת המידע ממש עשה פה מהפכה מאוד משמעותית. קיצור משך הכשרה של עובדי קו חדשים, אז פה אני טיפה מדבר מהכובע של מנהלי התפעול, אבל עוד פעם דיברנו, סביבה שרוויית שינויים, הנקסט בעצם מאפשר לנו, כמובן ביחד עם הנקסט היה לנו את כל נושא של כתיבת הספרות עבור הנקסט, שזה תהליך שבחרנו לעשות, ובעצם כל המידע מאוד מאוד מונגש בתוך מערכת שהיא סופר אינטראקטיבית, כלומר מאוד מאוד קל להתמצות בתוכה, ובעצם אם לפני כן היה צריך ללוות יד ביד ייצור ראשון, שני, שלישי ביחד עם העובד, בעצם כיום חוץ מלהבין פחות או יותר את המושגים הכלליים, העובדים אפשר כמעט ישר לזרוק אותם למים העמוקים, הם רואים את הנקסט ולא לא, לא צריך הרבה מעבר לזה. קיצור משך הדיווח ב-70%, גם פה זה נתונים של מנהלי התפעול, דיברתי לפני כן על ברגע שהיו מסיימים את הייצור, היו הולכים עם הפתקים האלה אל המערכת הפריוריטי, פה בעצם הכל קורה בצורה מיידית, כלומר, מאחר והנקסט מקושר ל-ERP, אז בעצם כל עובד על פאקה מסוימת, כל הדיווחים, כל הניפוקים, כל הבנים, הכל מנופק לאותה פאקה, העובד רואה את זה בתוך הנקסט, איכשהו מרכיב איזשהו לצורך העניין מנוע בתוך המטוס, הוא פשוט נכנס, קופץ לו החלונית אפילו של הדיווחים, מופיע לו שם הבן המנוע שנופק לאותו המטוס, הוא פשוט משייך את המספר הסידורי, לפעמים זה פקודת עבודה עם מספר מטוסים, אז יהיה לו שם מספר מנועים, הוא רק צריך לבחור מבין השלושה ככה בדרג כזה, את המנוע הספציפי, הכל קורה בצורה מיידית, ולא מעכב את העבודה ממש בשום צורה שהיא. שיפור באדירות הייצור, אז גם פה דיברתי על כל האתגר שהיה לנו לפני כן, על העברת המידע, בטח במיוחד בעולם של החומרים המורכבים. הדרך שאנחנו עשינו את זה, ממש פירקנו את התהליכים להמון המון שלבים, הכל קורה שוב פעם בצורה אינטראקטיבית ומאוד מאוד ברורה, וזה משהו שמאוד השתפרנו בתוכו, גם כמובן זה כולל כל נושא של העברת המידע וכו'. שיפור באמינות הדיווח ועקיבות דיגיטלית העומדת בתקן AS900, אז עוד פעם, כל נושא האיכות, אנחנו באמת בהמון דרישות, כמו בדוגמה שנתתי מוקדם יותר, אנחנו יכולים להריץ איזשהו סקריפט שמעדכן לנו את כל תיקי הייצור לפי דרישות חדשות שנוספות לאורך הדרך, וזהו, אני יכול להגיד בסקרים שיש לנו פה באמת, בטח בהתחלה שהסוקרים עוד לא הכירו את המערכת, באמת היו כאילו, מלהיות האלה שמקבלים הכי הרבה הערות בסקרים, אנחנו כלומר כל הנושא של העברת מידע בין הנדסה לבין התפעול, זה הפך להיות, בהתחלה באמת, כי זה השמיט שם לסתות, ובסופו של דבר זה מאוד משרת אותנו, ובעיקר חוסך לנו זמן עבודה, זמן לעבודה על תיקונים, וזה משהו שבאמת כלל הגורמים בחברה מאוד, מאוד שבעי רצון ממנו. והנושא האחרון שבחרתי לציין פה זה נושא של שקיפות לדרגים, לכל הדרגים לגבי סטטוס הייצור, אז עוד פעם, אנחנו מדברים פה בעיקר על הכלי הניהולי, בעצם בזמן אמת מנהלים מקבלים תמונת מצב של מה קורה בייצור, אנחנו יוצרים בעצם דוחות עם חתכים שונים, זה יכול להיות ממשפחת מוצר מסוים, כמה לצורך העניין, כמה כנפיים, כמה פקודות עבודה פתוחות, כמה יוצרו, כמה נמצאות בתהליך, בפרק זמן מסוים, זה יכול להיות חתך פרויקטלי, בפרויקט X, מה אחוז המוכנות שלנו, מה נמצא בתהליך וכולי, וזהו, וזה כלי ניהולי משמעותי מאוד. אז לאופן העלייה לאוויר במקרה שלנו, אז באמת השלב הראשון, מאחר וגם היינו לקוח ראשון, וכל הנושא הזה של הממשקים מול מערכות המידע היה קצת פחות מפותח, אז בעצם היינו צריכים לעשות ביחד איתם את האפיון ואת ההתאמה של הממשקים,
את ה-PLM ואת ה-ERP. כמובן שנדרשה הירתמות מלאה של קהל בעלי העניין בחברה, מהנדסה, מהתפעול, מהאיכות. אז אני ריכזתי את כל הנושא, אבל בסופו של דבר היינו סוכני שינוי בכל אחת מהמחלקות שעזרו לנו להטמיע את זה. תוכן הוראות העבודה תויה והותאם למערכת הנק במקביל לעליית המערכת. אז אנחנו בחרנו פה באמת, כמו שהזכרתי כבר בכמה פעמים, לכתוב מחדש בעצם את כל תהליך העבודה, כי אצלנו הם די לקו בחסר, וירדנו באמת להמון המון פרטים. זה אירוע לא פשוט, זה אירוע שבעצם חלק ממה שלקח הכי הרבה זמן אצלנו, היה בעצם לא אפילו עלייה של המערכת עצמה, אלא בניית התוכן למערכת. צריך להגיד שכיום זה לא משהו שהוא בהכרח נדרש, כלומר היום האפשרויות הן הרבה יותר רחבות במערכת, אפשר גם לסרוק פשוט קבצים קיימים שיש לכם של איך שאתם רושמים את התוכן ההנדסי אצלכם, את הספרות ההנדסית, ולהעלות אותה as is, אפשר לעשות התאמה בתלת מימד, בסרטונים, בתמונות, כלומר לכל שיטה יש את היתרונות ואת החסרונות שלה, כל שיטה גם לוקחת יותר או פחות זמן לבנות את המערך הזה, אבל אנחנו באמת בנינו את הכל מקצה לקצה מחדש. העלייה לאוויר עצמה, בסופו של דבר, אחרי שבנינו את התוכן, או במקביל לזה שבנינו את התוכן, אז התחלנו באמת מחלקה אחר מחלקה, כלומר החלטנו לעשות את זה קודם כל במערכת ההרכבות, האינטגרציה שאצלנו זה טיפה יותר פשוט, היה לנו יותר נכון קודם כל להטמיע את זה שמה, להתנסות, להשתפשף, להבין מה האתגרים, לשפר תוך כדי. אחר כך עברנו למחלקת הייצור, חומרים מורכבים, מנויה וכן הלאה. עלינו גם פלטפורמה, התחלנו באורביטר 2 אצלנו, אחר כך עברנו למטוס אורביטר 3 וכן הלאה. בסופו של דבר עשינו את הכל בצורה באמת מאוד מאוד הדרגתית, עד בעצם הטמעה מלאה, שזה המצב כיום, של כל המוצרים הסדרתיים בחברה, בכל המחלקות, וכמו שגם אמרתי, אצל קבלני המשנה שלנו. זה הכל, זה הסיפור שלנו, וכמובן מוזמנים לשאול שאלות. תודה רבה. אז אני רואה באמת שיש הרבה אנשים מהקהל ששאלו שאלות מאוד יפות, אז קודם כל תודה על זה, ולמי שיש עוד שאלות הוא מוזמן לשאול בסקשן של ה-Q&A או בצ'אט של הוובינר. אז נתחיל מהשאלה הראשונה ששאלה אפרת, האם יש אישורי בקרה בין תחנות עבודה? אני במיוט, יהיה קשה לענות את זה במיוט, תראו קריאת פתיים. אז התשובה היא כן, כמובן יש גם עומק סביב איך לבנות את זה, אפשר לבנות אישורים של רק העובד עצמו, או לדרוש חתימות של כמה עובדים לפי הסמכות, לפי רולים, זה מאוד מפותח האירוע הזה, במיוחד בגלל הדרישות שלנו לעמוד ברגולציות של FDA ו-ISO S9100, אז יש לזה ממש פתרונות מאוד מאוד עמוקים. ושאלה מאבישי, באיזה שפות תומכת המערכת? האם יש אפשרות לנהל את הוראות ההרכבה לפי גרסאות? אז כן, אפשר גם הראיתי את זה קצת קודם, אז יש לנו עולם שלם של ניהול גרסאות להוראות העבודה, גם מול רוויזיה, ליצור מכיר את זה מצוין, וגם כהוראה עצמה עם גרסאות, ובהקשר של השפות, אז זה מנוהל תצורה פר גרסה, אנחנו תומכים ברמת ההוראה, כל שפה שהלקוח רוצה, ברמת הממשק יש לנו היום עברית, רוסית, ערבית, אנגלית, גרמנית, ספרדית, קוריאנית, ואם יש לקוח שרוצה להביא, שדורש שגם הממשק יהיה בשפה נוספת, אנחנו לרוב עושים את זה במסגרת פרויקטלית וזה מאוד מאוד פשוט. מתן שואל, במידה ויחידה נפסלה, האם המערכת רושמת דוח לגבי כלל היחידות שנפסלו? אז זה תלוי, אני מניח שכשיש פקודת עבודה עם X יחידות ורק חלק מהיחידות נפסלות, אנחנו תומכים בפסילה של חלק מהיחידות, זה לא שחייבים לפסול את הכל, במיוחד שמדובר על חיבור למערכות ERP, אז הדבר הזה מתקשר בעצם סביב היחידות שנפתחות בפקודת העבודה. ושאלה נוספת מהלפמן, האם אתם מספקים גם את החומרה? מהי, אם כן? זאת שאלה לאלעד נראה לי. קודם כל אנחנו צריכים להבין, כי אנחנו צריכים להתחבר לרצפת הייצור, האם יש בקרים, אילו בקרים אנחנו צריכים לקבל את הרשימה. בגדול כן, כל מקרה לגופו, שאם תרצה לקבל את זה קצת יותר, אז אנחנו נשמח לתאם ולבדוק אילו מכונות אתה עובד איתם ואילו בקרים, וניתן לך תשובה הרבה יותר מלאה. ברמת החומרה על המערכת עצמה, אני אגיד על נקסט פלוס עצמו, אז זה עובד בתכלס על
כל דבר, יש לנו לקוחות שרצים מ-Raspberry Pi, טלפונים, טאבלטים, PC, הכל, בנוסף לזה סיפור הבקרים של עד הרגע אלה, מטריקס תשמח לתמוך בכם, אנחנו בסוף הוונדור של התוכנה. מיכאל שואל, האם אתם יודעים להתממשק עם פריוריטי ERP, ליצור אנש, כן? כן, אני ארחיב על זה אפילו עוד יותר, אנחנו פרטנרים טכנולוגיים של פריוריטי, המשמעות של זה, שלעומת מערכות MES אחרות, שראיתי בכל השמות שעלו, אין עלות בצד של פריוריטי, זאת אומרת, לא משלמים על טרנזקציות API, מי שמכיר את הניואנס הזה, שזה המון המון כסף, כי המערכת היא פרטנר של פריוריטי, לכן זה מחובר off the shelf לגמרי. ומיכאל שואל דברים נוספים, בתור מי שהוביל את תהליך ההטמעה, אשמח לשמוע על האתגרים בהטמעת המערכת, איך עבדה הטמעת התשתית עד שניתן היה באמת לנהל את תהליכי הייצור, עלויות, זמן של כתיבה מחדש של כל הוראות העבודה בהנדסה, בהצגה הראשונית הכל מושלם ויפה, אבל בסוף תהליכים כאלה נופלים על הקשב שנדרש בתחילת התהליך. אני אגיד מילה, ואז נראה לי כדאי שאליצור יענה על זה, אליצור תוכל לתת איזה מילה על התהליך הטמעה? אותה מה, כי אני צריך רענון של השאלה. אז מיכאל אומר, בתור מי שהוביל את תהליך ההטמעה, אשמח לשמוע על האתגרים בהטמעת המערכת, איך עבדה הטמעת התשתית עד שניתן היה באמת לנהל את תהליכי הייצור, עלויות, זמן של כתיבה מחדש של כל הוראות העבודה בהנדסה, בהצגה הראשונית הכל מושלם ויפה, אבל בסוף תהליכים כאלה נופלים על הקשב שנדרש בתחילת התהליך. אז אני אגיד רגע מילה אחת ואני אתן לייצור, בסדר? אז כשאירונאוטיקס נסו למערכת, שזה היה לפני 7-8 שנים כזה, אז א', המערכת הייתה בשלב מאוד ראשוני לעומת היום, היום לעשות המרה של תכנים לתוך המערכת זה עניין מאוד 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 פשוט, יותר מזה אנחנו שמים את הכסף איפה שהפה שלנו, ואנחנו אומרים שהרבה פעמים את כל הלגסי, כל ההוראות הקיימות, אנחנו מוצאים דרכים מאוד מהירות ואוטומטיות להכניס למערכת, ורק מהרגע הזה והלאה בעצם צריכים לעשות רק את העתיד, כמו שהייתם ממשיכים לעשות בוורד, שתעשו בנקסט פלוס, ועכשיו אני אהיה בשקט ואני אתן לייצור לענות. כן, אז טוב, קודם כל באמת, בסוף זה נושא אינדיבידואלי, כן? יש פה כמה שאלות, אז אני יכול להגיד באמת שאצלנו באמת זה האירוע שהוא מאוד מורכב, כל הנושא הזה של שכתוב מחדש של כל המידע, גם הרבה פעמים ברגע שאתה משכתב את המידע, אז אתה עולה על הרבה טעויות שהיו אצלך לפני כן, ברגע שאתה עושה טעויות חדשות על הדרך, כלומר זה אירוע שהוא אירוע מתמשך. אני באמת חושב, אני כאילו גם מדבר יותר מהכובע שהובלתי את הנושא של הנדסת ייצור, לא תמיד צריך ללכת, זה רק עניין של גישה אישית, כן? אבל לא תמיד צריך ללכת על תיקים הכי מפורטים ודריל דאון של כל נושא, בחלק מהתיקים לדעתי יש מקום לבנות את המידע מחדש ולעשות את הדריל דאון הזה, וחלק מהתיקים באמת יותר מה שמיקי מציע של לעשות איזשהו תרגום כזה או אחר של הספרות הקיימת פשוט לתוך הנקס, אני חושב שיש מקום לכל הסוגים, אבל כן, ברור שבסופו של דבר צריך שתהיה פה החלטה ארגונית, לא סתם ציינתי שהיה פה הירתמות של כלל המחלקות בעניין, כי זה אירוע מורכב, יש פה באמת שינוי של תרבות ארגונית להטמיע את המערכת. אני יכול להגיד גם אצלנו, עובדים בהתחלה, לא, עובדים בקצה, כן, משתמשים, התנגדו להטמעה הזאת, כי בסופו של דבר יש להם את השיטות העבודה שלהם, הם רגילים לעבוד באופן מאוד מסוים, בסופו של דבר יש המון חופש בזה שאתה עובד בצורה במרכאות טיפה שכונתית, אתה לא צריך לתת דין וחשבון לאף אחד, ופתאום יש לך רגולציה, פתאום רואים אם אתה לא עובד בצמוד למערכת, רואים אם אתה עושה פתאום את כל הדיווחים כמו פעם, אתה עושה את זה בדיעבד, אז פתאום תהליך שהוא לוקח 4 שעות, רואים שהמשך עבודה בתוך הנקסט היה 5 דקות, כלומר מבינים שעשית בסוף נקסט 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 וזיפזפת את כל התהליך בדיעבד, וזה איזשהו שינוי. עכשיו אני כן גם יכול להגיד שבסופו של דבר העובדים גם מחבקים את השינוי הזה בדיעבד, כי כן יש גם המון ביטחון בזה שכל המידע מונגש, וכיום כל המידע הוא באמת הוא מונגש להם בצורה, הם לא צריכים לאלתר, כשמשהו לא בסדר הם יכולים במרכאות כמובן לבוא אלינו בטענות, ובסופו של דבר התהליך, אני באמת לקח שוב מעבר לשינוי התודעתי הזה שנדרש מהעובדים, אני חושב שבאמת, ואני אומר את זה באמת באחריות, בכל המחלקות, באמת מדרג העובדים במחלקת ייצום חומרים מרוכבים, העובדים במחלקות של האינטגרציה, המנהלים בתפעול,
הפלנרים, ההנדסה, באמת מבחינת כולם, אני חושב ששמחת בסופו של דבר עברה חלק וכולם מאוד מרוצים ממנה. מקווה שאני... תודה על ייצור. יוסי שואל, במידה ובתהליך הייצור יש בדיקות, טסטינג, האם המבדקים מחוברים למערכת ויש מידע על תוצאות הבדיקה? כן, אז יותר מזה, יש לנו קונקטור גנרי לכלי שנקרא LabVIEW, שזה הכלי שאיתו ביום בונים את רוב המבדקים, מנות איזה 70% מהשוק בארץ, אז יש גם קונקטור, אם אתם פיתחתם מבדק, אז אפשר להתחבר אוטומטית, יש לנו כלי לפרסינג של קבצים אוטומטי, וכלי לחיבור ב-HID מקומי, ואם יש בקר גם דרך OPC-UA, אז התשובה הקצרה היא כן, ממש מאוד כן. ועודד שואל, אנחנו בתהליך ראשוני של החלפת המס שלנו לכזה של חברת טרונובייט. יש טעם לנסות ולעבוד עם נקסט פלאס? אני מחייך. אלעד? כן, גם אני מחייך, כי הוא יכול לפנות אלינו, ואז אנחנו נבחן בעצם את הצרכים ואת הדרישות שלו, וכמובן ניתן תשובה יותר מלאה, אחרי שנבין האם אנחנו יכולים לענות על כל זה. אבל בהחלט... אני אשמח להתערב עד עכשיו, מה שנקרא, לא נדרשה התערבותי, אבל להגיד שמטריקס מתעסקת בהרבה מאוד תחומים, ויש לנו, מיקי קצת יערוג אותי עכשיו, אבל בכל זאת יש לנו כמה סוגים של מס, אנחנו מסתכלים על זה בצורה אגנוסטית, באיך, מה הלקוח באמת צריך, אם אנחנו יכולים לסייע, אני מבטיח לסייע, לא מהצד השיווקי ומחירתי, אלא באמת לתת ל... ללקוח את הפתרון שמתאים לו. שהוא כמובן נקסט פלוס. סתם, סתם. תודה מיקי, תודה יריב, תודה אלעד. סגי שואל, עד כמה המערכת רלוונטית לייצור של פריטים בודדים, חלל ולא ייצור סדרתי? כמה זמן לוקח לבנות כרטיס עבודה של מערכת? מושלם, אז זאת שאלה שמתייחסת לייצור מסוג extremely low volume ו-high mix, כאילו בישראל לרוב זה low volume, high mix, ויש כאלה שממש יחידה אחת או שתי יחידות, זאת תשובה היא מאוד מתאימה, כי במיוחד גם בייצור לחלל הטריסביליות היא קריטית מאוד, אז זה מאוד מתאים. עכשיו לעניין השאלה שהיא משלימה את זה, כמו שהוא אמר, זה כמה זה לוקח ליצור בעצם את ההוראה, אז התשובה הקצרה היא, כמו שזה היה לוקח לעשות את זה בוורד, והיית עושה את אותו דבר בנקטוס, אז בערך בין 20-30% פחות. אז אידר קייס אתה תחסוך. הבעיה היא שלפעמים מתוך הכלי שיש לך אתה תרצה להוסיף עוד דברים שלא היית חושב עליהם בוורד, אז זה כאילו מרגיש כאילו זה לקח יותר זמן, אבל דה פקטו כשמסתכלים על אותו תוצר זה בערך בין 20-30% פחות זמן להנדסה. תודה מיקי. ואיגל שואל אם אפשר לדבר קצת על עלויות המערכת. אלעד? כן, בטח. אז קודם כל אנחנו רוצים להגיד שאנחנו נורא שקופים, זאת אומרת שאנחנו לא נותנים הצעות מחיר בסתר, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של Next Plus, וכל הסוגי רישוי מופיעים שם, ככה שאתם יכולים להרכיב לכם סוגי רישיונות, צפייה, דיווח ולעמדה, ובמידה ואתם תרצו קצת לעשות דברים אחרים, אתם מוזמנים באמת לפנות אלינו, אבל באמת הכל שקוף באתר. מתן שואל אם יש ממשקים מערכת נטסוט. כן. תודה מיקי. ואביטל שואלת, מה לגבי ממשקים לאורקל EBS? אוקיי, אז אני אגיד רגע כללית. הפלטפורמה בנויה עם Open API, זאת אומרת, זה יכול להתחבר לכל דבר שיש לו ווב-הוקים ולכל דבר שיש לו API, זה מאוד מאוד בפשטות. ספציפית אורקל EBS, אין לנו היום קונקטור גנרי, אבל לעשות כזה זה לרוב לא אירוע מאוד מאוד מורכב. תודה מיקי. ודרור שואל, האם יש אפשרות לאוטומציה של טסטים מעל הבקרים לפי שלבי הרכבה באינטגרציה? אינטגרציה עם LabVIEW, הכוונה לטסט-אנד? אז המון לקוחות עושים בדיוק את זה. אנחנו כאילו שכבה אחת מעל המבדק שמפותח ב-LabVIEW, ואז לאורך השלבים שהמבדק מייצר, אנחנו דוחפים את זה לתוך השלב הרלוונטי, וזה מקושר לעובד ולפקה, וכל זה נכנס לקונטקסט אחד של סיריאלי שיצרנו אותו בסוף. זה ה-use case הקלאסי של המערכת. ושאלה נוספת שאלתה, האם המוצר מבוסס קלאוד או on-prem? אז יש לנו גם וגם, זה פשוט עניין, זה מסחרית שונה, שני המחירים מופיעים באתר, אבל... סדר גודל, הייתי אומר, נגיד 60% מהלקוחות שלנו הם בענן ו-40% הם און פרם, אליצור מהנהן כי הם און פרם,
זה לרוב הולך כאילו, הביטחונים רוצים אונפרם, השאר רוצים בענן, ואנחנו תומכים. האמת שבשביל לחבר חלק מהקבלני משנה שלנו, אז אנחנו עכשיו נמצאים גם בענן, חלקית. נכון, נכון. בעיקר אנחנו אונפרם. נכון, שכחתי שיש לך גם וגם, נכון. אוקיי, אלה כל השאלות שעלו כרגע. אני רואה שאלה נוספת משלומי. איך אפשר להתנסות במערכת? איך עושים פיילוט? שאלה גם כן טובה. אז בגדול, כמו שאמרתי, שקיפות מלאה, ניתן להיכנס לאתר ובעצם לעשות free trial. בגדול אפשר בפרי טרייל לקבל כמה רישיונות שרוצים. חשוב גם לזכור שבשביל לקבל את ההדרכה אנחנו גובים ליום הדרכה 2,200 שקלים. זאת אומרת, אם אתה צריך רק יום אחד או יומיים, אז תעשו את הקלקוליישן. וכמו שאמרתי, המספר רישיונות לא מוגבל למשך החודש הזה. וערן שואל, האם יש לכם שיתוף פעולה עם המכון לייצור מתקדם? שאלה טובה, כן, אנחנו עובדים ביחד עם המכון לייצור מתקדם, זאת אומרת שהם עושים את המפות דרכים, ובסופו של דבר ממליצים להם מה לעשות וכמה שעות הם מקבלים, אז אנחנו חלק מזה, כן. אני ארחיב עוד מילה אחת לגבי זה, שנקסט פלוס היא גם פרטנר טכנולוגי של המכון, אז אחד, תוכלו לגשת למכון ולראות הדגמה בפועל בקרמיאל, ושתיים, זה מאושר בעצם במסגרת התקציבי של המכון, אפשר לשלם על המערכת באמצעות המסגרת של התקציבית. זה אחלה דבר. רק אני רוצה, רונה, אני ראיתי שיש פה עוד איזו שאלה, כנראה שלא שמנו לב, אבל דיברו פה איך זה עוזר בהכשרות עובדים. אז אני חושב שגם אליצור ציין את הנושא הזה, שזה באמת קיצר להם את משך ההכשרה של עובדי קו חדשים. זאת אומרת, ממש מהיום הראשון העובד יכול להיות מול המכונה או מול שולחן העבודה, וממש להתחיל לעבוד. אנחנו יודעים לתעד, לבקר, ולדעת מה קורה איתו בכל רגע נתון. אז זה התשובה לגבי הכשרת העובדים החדשים. ושאלה נוספת שאלתה מדרור, האם אתם מפתחים בעצמכם את הטסטים ב-LabVIEW או צד גימל? אתם, הלקוח יכול בעצמו, זה היופי. יש לנו קונקטור גנרי והלקוח יכול מה שיש לו ב-LabVIEW לחבר אלינו, בלי כלום. אוקיי, וסגי, אם יש לך שאלה, אתה יכול לשאול? אוי, אפשר להרים יד, לא ידעתי זה אפשרי. אני מרגיש בעתיד עכשיו. אנה, אני רואה, אוקיי. טוב, אנשים מורידים גם את הידיים, מעלים ומורידים. יובל שואל, יש הטמעות של המוצר בחול? כן, גם דרך לקוחות ישראלים וגם לקוחות ישירים בחול. יש לנו התקנות בארצות הברית, באיטליה, במזרח קצת. אוקיי, מצוין, ויש כמה אנשים שרושם שהם ישמחו באמת ליצור איתנו קשר, בסיום הוובינר אנחנו נשלח מייל עם פרטי כל הדוברים, ואני רואה שאלה השאלות שהיו עד כה. אז אני ממש רוצה להודות לכולם, קודם כל ליצור, תודה רבה שעלית ופינית מהזמן שלך ביום חמישי, לא מובן מאליו, תודה רבה על זה. מיקי, היה אחלה כתמיד, רונה, חיוך שלך קסם. ולכל המשתתפים, באמת תודה רבה, שיהיה לך כולם חג חירות שמח, שקט ובטוח, ונתראה, אתם יודעים איפה למצוא אותנו. שיהיה לכם סופה שנהדר ונעים. תודה רבה. תודה.